שוטף, שערים. איתן קטן. ראינו אותו פעולה מצוינת בתחילת המשחק, גם הפעם הולך עד הקו, קלטיס במרוחה, הנה חלמס! מאור בוזגלו! ביתר ירושלים אחת, אתלטיקו מדריד אפס, מאור בוזגלו, כובש! בוזגלו עושה כניסה שאנחנו לא רגילים הרבה לראות מבוזגלו, לעומק, לרחבה, נסיים בנגיעה, בדרך כלל הוא אוהב לבנות את המהלכים, פה מצטרף נהדר, איזה יופי של דריבל של קלטיס, איזה סיומת. טולו, עובר טוב, מכניס את הכדור למורטה, עד שלא מצליח להחליט את זה. הגול הזה העיר את אתלטיקו. למער, והדיפה של ניצן, הכדור שינה תיקון, אבל ניצן הצליח להגיד בזמן. ביתר מסרקת ללא שום רגשי נחיתות. עכשיו קוסטה, כדור קצת דורח לו, מקבל אותו שוב, קוסטה! מחפש את הפנדל בכוח, בכוח. קוסטה נשאר לשכב על הדשא. מיד נראה עד כמה זה רציני. יכול שהוא נפגע, אבל התיקול היה נקי. עכשיו זה מגיע... מגיע נקי. אבל הדריכה, שים לב, כן. רגל שמאל שלו כן. מתעקמת. יוצא דייגו קוסטה, יוצא, נכנס רודרי. למר. טולו. שוב, ממשיכים לחפש, דוד קצת יותר טובה ועוד יותר טובה וזה הולך לקורה גם זה היה תרגיל של קרן קצרה, לעשות שלושה שניים בפינה קוקה חיכה וחיכה וחיכה כשאשרו לו שיהיה 9 מטר שהם יוכלו לעשות את זה ובסוף, מכל התרגיל הזה ויתו לו מצא את עצמו חופשי אבל הקורה הפעם הצילה את אתלטיקו מורטה עכשיו זה קוקה עכשיו מפקד הוא שולך נעל המקום הזדמנות נהדרת לקוקה לא מספיק מדויק טוב, זה היה צפוי, יוסי בניון שיחק כאן כמה? 35 דקות, תרם את חלקו, יקבל עכשיו את הסטנדינג אוביישן מהאוהדים של ביתר ירושלים, וגדי קינדה ייכנס מקומו. איתו לא. קוקה, תומאס, יש לו בעיטות אדירות ממרחק, וזה מה שהוא עושה! איזה בעיטה של תומאס מרטי. ראינו אותו כבר, הוא נפגש כמה וכמה פעמים בבעיטות מחוץ לרחבה. אמנם מתופקד כבלם, אבל זה היה לשחק על כל המגרש. כן, וזה יתרון, כי הוא מזהה את זה שהוא יכול לבוא מעמדת הבלם לקישור, לטווח את השער. למר מעלה, ברגל שמאל, וכדור חומק שם על יד העמוד. הזדמנות טובה לבלם הצעיר, לפרנסיסקו מונטרו. אריאס, כדור נהדר שמקבל מסעול, מורטה, לא מצליח להגיע. פנדל. וכדור עונשין מ-11 מטר. ליאני, האם הייתה שם נגיעת יד של טל בן חיים? האם זה מה שליאני ראה? יד יד ברורה. אנטואן גריזמן, ינסה להכניע את איתמר ניצן, הוא עושה את זה בקלילות. והנה הריקוד המפורסם שלו, בנגיעה השנייה שלו בכדור. אנטואן גריזמן משווה כאן ל1-1. לא יודע מה קרה לביתר ירושלים, אבל נראה שמאוד התעייפו מהמאמץ במחצית הראשונה. זו הסיבה אולי לחילופים. בינתיים, היו שם כמה עבירות בדרך, אבל המשחק לא עוצר, ובוזגלו יכול ללכת עד הסוף, בוזגלו! בוזגלו! ביתר 2, אתלטיקו 1, שער שני היום למאור בוזגלו, ומאור בוזגלו רוצה להגיד כאן דבר ברור לכל הקהל ולכל ההנהלה של ביתר, אני רוצה להישאר כאן. אין מי שחקן ששם חותמת בערב הזה שני גולים מרשימים מאוד של האיש הזה 2-1 וואה, איזה טעות זה יכול להסתיים בשער שלישי כמעט זאת תהיה קרן בריאון קטן את המסירה לבריאון איזה טעות של פייל של תומאס ברטי ממש מתנה ליעקב בריאון והנה גריזמן מקפיץ שם איזה יכולת הצלה גדולה של קחילה הוא כבר עבר כמעט את הקו, הוא קלט שגורש החליק ביציאה, לא החליט. נתן את הצ'יפ יפה מעליו, כחילה הרחיק, אבל תראה איזה מזריזות של המחשבה ואיזה טכניקה. וזהו זה, שריקת הסיום, את ירושלים, מנצחת, 2-1. Be sure to subscribe to our channel and ring the bell to get notified about our latest videos.